שלום לכל צופי וקורא האתר ג'י ספוט. אני רהב רוזנברג, אני נמצא במשרדים הראשיים של חברת גוגל במאונטן ויו קליפורניה, המרכז של הסיליקון ואלי, ולמה אנחנו פה היום? אנחנו פה בגלל החבר הזה. אז גוגל חושפת היום את השם של אנדרואיד M, גרסה הבאה של אנדרואיד, אנדרואיד 6, שתיקרא אנדרואיד מרשמלו. כמו שאתם רואים, הרבה באים להצטלם עם הפסל שגוגל הציבה היום בבוקר, 17 לחודש. כולם באים להצטלם איתו.